עבדתי עם אנורקסיה, וזה התחיל לפני 3 שנים בערך, לא במודע, כאילו. מה הרגש לפני הטיפול אצלי? שלא יודעת שאני עבודה, אני לא יודעת מה לעשות עם עצמי. ששום דבר לא עוזר לי כבר, ושהתחלתי כאילו לאבד אמונה בזה שאני עבודה. היו ימים שפשוט הייתי מאוד רעבה, ולא הצלחתי לחשוב אפילו שאני יכולה להכניס משהו לפה. כאילו... הייתי נגיד סופרת קלוריות, ואין מצב שהייתי מכניסה קלוריה אחת יותר. הכל בראש לא נתן לי. איך את מרגישה עכשיו? עכשיו אני מרגישה מצוין. כאילו, שונה ממה שהרגשתי אז, ב-180 מעלות. כמדי בהתחלה לא חשבתי שהעניין, אבל לא רציתי לחשוב שהעניין מאוד רציני. לא קראתי לילד בשמו כל כך מהר, אנורקסיה. אבל לאט לאט הבנתי שאנחנו שם, ולא נשארתי אדישה. התחלתי לנסות לטפל בכל דרך אפשרית. גם הרחבתי מעורבות רפואית, זאת אומרת, מעקב של דיאטנית ופסיכולוגית. באופן קבוע, כל שבוע, שקלנו אפילו אשפוז. ואז הגעתי ל-EFT, ופה באמת הייתה תפנית שהבאתי אותה אליך למפגשים, והתחלנו להרגיש שבאמת התחילה להיות איזושהי תזוזה. אבל באמת הרגשנו אותה, זאת אומרת, אצלה גם כן, מאז שהיא התחילה להתפל ב-EFT, זה פשוט, ראינו את התהליך של החלמה, ראינו את זה ממש מנגד עיניהם. כל יום קורה משהו חדש, לטובה. פה יוצאת עם חברים וחברות ומרשה על עצמה לכל דברים שהיא אסרה על עצמה, והמצב רוח השתנה, והיא כבר לא המשיכה לשפוט את הגוף שלה כל הזמן, להסתכל באובססיביות למראה, ולהתכונן שפה יש לה יותר מילה, ושם יש לה יותר מילה. פשוט היא הפסיקה להציג לעצמה. זה היה מדהים. תוך 3 חודשים מתחילת הטיפול של EFT, אז כל הסיפור הזה כבר היה נכון. העובדות מדברות בעל עצמם, לא צריך יותר מזה. מי שרואה ומכיר וידע שיש בעיה ורואה, ושומע כאילו על הטיפול, אז הוא יודע בוודאות שזה מה שהציל אותה, כי ראו איך היא הייתה ואיך היא עכשיו, זה כזה כמו סוג של קסם. אין מה להגיד.